נחלט לבריימו. עוברת אלישי קדיר כל כך יפה, מטעה כאילו הוא מוסר ולוקח את זה לטבעה. יופי של התקפה, זה נגמר בשלשה פנויה של תמיר ולד, וירושלים סביב ה-50% נשארת, והזריקות פנויות, בלי לחץ. ג'ק אובנבאום התחיל את החדירה שלו, בודק אופציות, סולימן בריימו, זו אחלה אופציה. אחרי קמפיין נהדר עם נבחרת ישראל, ולד הרוויח הרבה מניות, גם ציבורית, וזה סל חצי עצמי שם, אני לא יודע, התוצאה היא אותה תוצאה. מי קיבל את התנקודות? אולי רק מי מקבל את הנקודות. הנה פארקס, גיינס, יופי של עבודה של סולימן בריימו, והנה הזדמנות לעוד שתיים קלות. ידיים המושטות והאגרסיביות תמיד של בריימו, נותן לג'ייק אובנבאום, והוא מפקק אותו באסיסט. בלאט, יש לו יופי של מהלך כאן לסולימן בריימו. אנטוני מול בלול, יופי של מסירה, חנוכי נחסם שם בידי בריימו, ועכשיו שלושה מול שלושה. ג'ייק אובנבאום לקריימר, מסירה לא קלה. נשים לב, חנוכי עשה דבר יפה מכיוון שבראון עזב אותו והוא חתך, אבל בריימו עשה דבר עוד יותר יפה, חסם והוציא את ירושלים למתפרצת. טוב, כדור קצת אחורה מכיוון שהוא לא הבין עד כמה הוא מהיר. בלט מרים עכשיו את בריימו בכדור לא הכי קל בעולם, אבל בריימו משתלט יפה. שניידרמן משאיר לו את הכדור. שוב בראון לבריימו, איזו התמצאות נהדרת שם לעבור בין האנשים. בריימו, איפה ישי קדיר, לא יכול בחיים להסתדר במצב הזה. זה שקוף. גיינס עכשיו לפספס, שניידרמן לריבאונד. הופה. בריימו כציפור, עבירה קשה, אבל בריימו כל כך חזק. מי הגיע ראשון להתקפה? ראשון להגנה, תסתכל. גיינס. עכשיו, כשגיינס זורק את הכדור, מישהו חייב לטוס. אף אחד לא טס, ותסתכל מי מגיע, גיינס. וזה פאול בסדר. לא יכול להספיק גם לזרוק וגם לחזור להגנה.